ברוכס דף סמך, השיעור מתחיל בעזרת השם, שתי שורות אחרונות של לה פנונטסה מתבייז, קצת לפני זה. למדנו במשנה בונו בייס חודוש וקונו כלים חדושים, מברך שחיונו. עומר רב הונה, לא ישנו אלו שאין לו איכא יועצה בויהן. אין לו כזה בית, אין לו כזה כלי בירושה. אבל יש לו איכא יועצה בויהן, אין צורך לבורך. אפילו שלקנייה, בקנייה זה דבר חדש, הוא אף פעם לא קנה את זה. ורבי יוחנן אמר, אפילו יש לו איכא יועצה בויהן בירושה, צורך לבורך, כי זו שמחה שהוא קנה עצמו כאלה דברים חדשים, או שהוא קבל במתנה, צריך לברך. מי כלל מדייק את הגימורי, דכי קונו וחוזה וקונו, דברי הכל אין צורך לבורך. כי אפילו רבי יוחנון דיבר רק שהראשון יש לו בירושה ויהי כדאמרי, לשון אחרת, אומר אבו נא לא ישנו אלא שלא היא קונו וחוזה וקונו. אבל קונו וחוזה וקונו, אין צורך לבורך. ורבי יוחנון אמר אפילו קונו וחוזה וקונו, יש כל פעם שמחה חדשה, צורך לבורך, וכך פוסקים להלוכה. בדקת הגמורה מכלל, דכי יש לו בירושה וקונו, דברי הכל צורך לבורך. אבונה נחלק רק אם הוא כבר קנה ועכשיו זה קנייה חדש שנייה. מעיס ומקשה הגמורה למדנו בברייסה, בונו בייס חודש ואין לו יקיוי אבוים. או קונו כלים חדושים ואין לו יקיוי אבוים. צורך לבורך. יש לו יקיוי אבוים, אין צורך לבורך. דברי רבי מאיר. רבי יהודה אמר, בין כך ובין כך, בין אם יש לו, בין אם אין לו, צורך לבורך. עכשיו כך, בישליימל אלישנקאמה, רבוני כרבייה, ורבי ממש שני השיטות אותו דבר. אלו ללישנקבאסרה, בישליימל רבוני כרבי יהודה. שרבי יהודה אומר שבין אם יש לו, בין אם אין לו, צריך לברך שכיונו. אלו רבי יחנון, שאומר שאפילו אם הוא כבר קנה פעם אחת, ועכשיו קונה שוב, גם מברך דאומא כמאן. לא יקרה רב מאיר ולא יקרה רב יהודה, כי אפילו רב יהודה שחייב לברך, הוא חייב רק באופן שאת הראשון יש לו בירושה אבל אם קנה וחזר וקנה, אפילו לרב יהודה לא מברך. אז כמי סובר רבי יחנון? אומר לך רבי יחנון, הוא הדין דלרב יהודה, קונו וחוזר וקונו נא מצורך לבורך. ואני פוסק כמו רב יהודה. ואודקו מפליגי, מה שהעמידו את המחלוקס בין רב מאיר לרב יהודה ביש לב וקורנו, לא ידיע חוק כמיכו דרב מאיר. ואפילו קונו ויש לוי שלעניין קני, קנייה זה דבר ראשוני בשבילו אין צורך לבורך וכל שכן קונו וחוזה וקונו דאין צורך לבורך אבל באמת רבי יהודה חולק שבכל אופן צריך לברך כמו שרבי יוחנן אמר שואל את הגימור ולפלגו בקונו וחוזה וקונו דאין צורך לבורך לא יודע חוקו יחודה רב יהודה למה אני מעדיף להשמיע את כוחו של רב מאיו מתרצת הגמורה, כויח דהתירא אודיפלי. זה יסוד ידוע בכל השאס, שעדיף להשמיע כויח של מתיר, מאשר כויח של אוסר. רש"י בבייצה מסביר, שהמוירא שעד... או תנא שאוסר, זה לא בטוח שהוא סבור באמת כך שאסור, אלא הוא מחמיא, יכול להיות שהוא מסתפק, לכן הוא מחמיא. אבל זה שמתיר, זאת אומרת שהוא בטוח בדעתו, ולכן הוא מתיר. קר גם כאן. רבי יהודה, שמחייב שחיונו, יכול להיות שהוא מסתפק, לכן הוא מחייב. מה שאין כרב מאיר שהוא פוטר, זה שיטה ודאית. לכן, עדיפה הברייסל להשמיע את כל חודר רב מאיר, שאפילו כל נובעי יש לו, גם לא צריך לברך. הבגין, הרב קיבי רגע בגיננה ש"ס מציין אלי רבי האחרונים מגשים, הרי לכאורה להפך. כאן זה כולה להתיר לברך, כי אם לא צריך לברך שכיונו, זה ברוכה לבטולה. אז רב יהודה הוא זה שמקל ואומר שמברכים בכל אופן. מתרץ הצלח, הוא אומר כך: אדם שיש לו שמחה, אפילו שמעיקר הדין הוא לא צריך לברך שכיונו, אם הוא מרגיש שמחה, לכל עלמה הוא צריך לברך שכיונו, הוא יכול לברך שכיונו, לא חייב, הוא יכול. כל המחלקת אמר לרב יהודה, אם הוא חייב לברך שכיונו, ולכן רב רמר שהוא פוטר מלברך, הוא הכו ירדה תרא. למדנו במשנה מברך על מעין מנה התויבו. זאת אומרת שאם עכשיו זה רע, אפילו שיכול לצאת מזה טובה, מברר דיינו אמס ולא הטובה מיטיב. איך דומה? כגוין דה על בידקה בארי, השיטפון באדמה שלו. אף על גדה טובי לדידי יכול לצאת מזה טובה, דמאסקה ערס, סירטוין ושבחה. יכול להיות לשנים הבאות, מחמת המים שעלו, האדמה עולה, ו... יזדבל, הקרקע תהיה לו לזבל טוב, שנים הבאות תהיה לו יבול טוב. אשתם יהרואי, אבל התבואה של השנה הזו ניזוקה, ולכן הברכה היא דיונו אמס. ועדין להפך כתוב המשתם על הטויב המן אל הרור, מברך הטויב המטיב. איך דומה, כגוין דאשכח מציע. הוא מצא מציאה שהדין הוא שהמציאה שייכת לו. אף אגב דרוי לדידי יכול לצאת מזה רעה, די שומא בו מלכה. השלטון יוודע לו שהוא מצא מציאה והוא לא דיווח עליה, כך היה בזמנם, צריך לתת את זה למלכות. שוקי למיני ייקחו את זה ממנו. ויכול להיות שלא נזקים מזה, אשתם יהיה תויבוי. עכשיו זה תויבו, הרעה שתבוא, לא בטוח שהיא תבוא, לכן מברך התויבה המאיטיב. למד מהמישניהו הוא ברז ואומר ירוצן שתלד זוכו, הרי זו תפילה שוב. כי כבר אי אפשר לשנות. שואל הגימור ולא עם ההנה אי אפשר לשנות את זה ברחמים? מוסי ורב יוסף, למדנו כתוב בתירה, ואחר יולדו בס ותיקרו אס שמו דינו. מהי ואחר יולדו באס? מה זה ואחר? אומריו לאחר שדונו לא יודעין בעצמו. היא התאברה, אמרה כך, ואומרו: י"ב שבותים עשי דין לא ציס מיעקב. שיש יוצאו ממני, וילדה לפני זה שישה בנים, והבור מן אשפוחיס, כל שפחה היה לה כבר שני בנים. הרי עשורו. אם זה זוכור, זה שאני מעוברת בו, לא יטע חויסי רוכל כאחס אשפוחיס? יישאר לרוכל רק אחד, היא תהיה עוד יותר פחותה מאשפוחיס? מיד נפחו לבס, זה באמת היה זכר וזה התהפך לבת. שנאמר, ואתי קורא את שמו דינו. למה קראו את שמה דינו? על שם הדין שאימא שלה דנה. אז רואים שכן יכול להתהפך, למה אתה אומר זה תפילה שוב? מתרץ את הגימורה, אין מזכירין מייסי ניסים. אדם רגיל לא יכול לבקש כזה נס שהוא מחוץ לדרך הטבע. ליאו יכלה לבקש את זה. ואימא יסיימה מייסי דליאו בתוך ארבע יום. בתוך 40 יום ראשונים של העיבור, עדיין יכול להתחלף, אבי. כדתניה, שלוישו יום יום הראשונים עם אחרי התאשמי שיבקש עוד עם רחמים שלא יסריח. אומר רשיש להסריח הזרע אלוהי קלויט ויהי אבלד. אחרי שלושה ימים, אם לא קלט כבר יסריח ואין תפילתו מועלת. משלוישו ועד ארבואים יבקש רחמים שלא זוכו. זה עדיין לא נקבע. מארבואים יוים ועד שלוישו חודשים יבקש רחמים שלא יהיה סנדל. שלא תתאבר אשתו עוד ולד, ויהיה פוחת את צורתו של הראשון. היא מתאברת בעוד ולד, אז הוא דוחס את הראשון, וצורתו נפחתת, הוא נהיה כמו סנדל. סנדל זה דג כזה, שיש לו צורה כזו פחותה. על זה הוא צריך להתפלל. משלוישהו חודשים ועד שישהו יבקש רחמים שלויי נפל. משישהו ועד שישהו יבקש רחמים שייצא בשולם. אז המשתנה שאומרת שתפילה שוא מדברת אחרי ארבעים יום. בליוא זה היה לפני 40 יום. שואלת הגימור ממאן נרח מלפני 40 יום כן אפשר לבקש. ועומר אבי צורכברית הרבה מה איש מזריעת חילו יולדס נקייבי. איש המזריעת חילו יולדס זוכו. שנאמר אישו כיסא זריע ויולדו זוכו. אם היא הזריעה קודם יולדו זוכו. אז זה נקבע מיד בהתחלה? מתערץ אותה גימורי אוכל במעסקינן כגון שהזריעו שניהם בבאס אחס, אז אפשר עדיין עד 40 יום לקבוע להחליף ברח... ברח... ברחמים. אוי או בו בדרך למדנו במשנה, תונו רבונו רבנו. מייסה בהילל הזוקן שאו בו בדרך ושמע כל צבוכו בעיר. אומר מובטח אני שאין זה בתו עיר בייסי. ואולו לבא כוס ובאימהו, משמועו רו לא יירו, נכון ליבו יבטוח בשם. רומא רווה, כל ליכי דדאו שסלע יקרו. אתה יכול לדרוש את הפסוק מאיזה כיוון שאתה רוצה. מרישא לסייפי מדריש, מסייפי לרישא מדריש. מההתחלה לסוף, מהסוף להתחלה. מרישא לסייפי מדריש, משמועו רו לא יירו. מה <מח> טעם? נכון ליבוי בוטואר בהשם? מסייפל <מח> רישא מדריש? <מח> נכון ליבוי בוטואר בהשם? משמורו לא עירו. ההוא תלמיד דדא וקורוזיל בסרי הוא הלך אחרי דרבי שמואל ברבי יסי בשוק של ציון. חז ראה רבי שמואל דקו מפחיד, הוא מפחד התלמיד. אומלך חטוי את? אתה חוטא? דכסיב פוחדו בציון בציון חטאים. אומלך והוכסיב אשרי עודו מפחד תומיד אומליה הוא בדברי תוירוקסיב. בדברי תוירו האדם צריך לפחד תמיד שמא ישכח את דברי תוירו. וזה גורם לו שהוא יחזור כל הזמן משנן. יהודו בר נוסן אבשוקיל ועוזי הלך אחרי בסרד הרב המנונה. איסנח. הוא התענח. אומליה אמר רב המנונה איסורים בויהו גברי לעשויה נפשי. הוא דיבר עליו בלשון נסתר. האדם הזה רוצה להביא על עצמו איסורים? תכסיב כי פחד פוחדתי ויועשני ואשי יעגורתי אובלי. שאל אותו והוקסיב אשרי עודו מפחד תעמיד, ההוא בדברי תוירוקסי. למד ממישנה משנה הנכנס לכרך והמשנה הביאה צ'יטאס בנאזי שמתפלל שתיים בכניסו סוי ושתיים ביציאו סוי, בקשה והודעה. מביאה הגימור עם סטון אונו בכניסו בכניסוסו אמר הוא האם הוא ירוץ ומפונח השם אלוהיקאי שתכניסני לקראר זה לשולם. נכנס, או אם מעמודי דאני לפנוח ה' אלוהיקאי, שהכנסתני לקרר זה לשולם. מי כשלוצס, ביציאה גם יכול השוטרים בגבול יכולים לעשות לו בעיות, או אם מעיר רוצה מפנוח ה' אלוהיקאי וליקאי וישא את איני מקרר זה לשולם. יוצא, או אם מעמודי דאני לפנוח ה' אלוהיקאי, זה לשולם. וכשם לשולם, כך לשולם. הנוסח שדומה לתפילס הדרך, ושי שמחני לשלם, ושאידני וסאצ... לשלם, מכף כל אויב מאסנה, לא או רב בדרך. אומר הרב מסנה, לא ישנו מה ששנינו במשנה שצריך להתפלל כשנכנס לכרך יוצא מכרך, אלא בכך שאין דונין ואוהרגים בוים. לא דנים, לא שופטים לפני שורגים. יכול להיות שיעלינו עליו עלילה ומיד יהרגו אותו בלי משפט. צריך להתפלל. אבל בכך שדונין ורק אחר כך ואוהרגין בוי לסלום בו, כממור נפשך, הוא יכול להיזהר לא לפשוע, ואם הוא לא פשע, אז במשפט הוא יצא זכאי, ואם הוא כן פשע, שייזהר לא להיכנס לקרח. אי כדאמר רב מהסנה, אפילו בכך שדונין ואירגים בוי, צריך להתפלל. זימנין דלוי מישרם אלי איניש די יוליפלי סכוסי. יכול להיות שיעלילו אליו עלילה, ויעשו לו משפט, ולא יהיה אף אחד שילמד עליו זכות, ויהרגו אותו, לכן צריך להתפלל תמיד. תודה רבה ענון. נכנס לביס המרחץ ביס המרחץ בזמנם היה, הייתה חפירה עמוקה ועל החפירה, שם היה, היו המים מתחממים, היה תקרה ועל התקרה הזו זו, זו הייתה הרצפה שביס המרחץ עליה עמדו ולפעמים התקרה הזאת התמוטטה כמו שנראה לאלון. לכן לפני שהוא נכנס אוי מה יהיה רוץ מפניך השם אלוהי קאי שתצילני מזה ומקאי יועצה בוי ועל ירע בדבר כל כל לב ואובין ואם ירע בדבר כל כל לב ואובין תהאי מסוסי כפורת לכל אבוי נויסאי הוא אומר הבעיה, לא ילימה איני שוכם. אל יאמר את הסיום, ואם ירע בדבר כלכלי. דלוי ליפתח פומה לסוטון אל יפתח פיו לשטן. השטן יבוא ויאמר, הוא בעצמו אומר שיש לו עוונות, הוא צריך עליהם כפורת, צריך להמיט אותו. דאמר אי שלוקיש, וכן טון נמישמי דרב יויסי. לאוילום אל יפתח עוד דום פיו לסוטון אומר רב יוסף, מה יקרא דכסיב? הם אמרו... כמעוט כי זדוימו הינו לה מוירו דמינו. מה יעד עלו נובי פסוק אחר כך, שימו דבר השם קציני זדוים, כבר קראו להם קציני זדוים וגוימו. כי נופיק, כשהוא יצא מביסה מרכץ מי, או אמרה ואחר, מוידה אני לפנוך השם אלוקאי, שהצלטני מן האור. הוא לא נכווה. רבא בואו אול לבי בנה, הוא נכנס לביס המרחץ איפחיז בי בנה, כמו שאמרנו קודם, התמוטטה התקרה שעליה הם עמדו. מיטוטי. מתחתיו התמוטטה התקרה, ישרחי שליה ניסה וקומה למודיה. הוא עמד בדיוק על עמוד, התקרה התמוטטה, אבל הוא עמד על עמוד, אז הוא נשאר שם עומד. שוזי והוא הציל מאה וחד גברי בחד דברי. בזרוע אחת שלו הוא הציל מאה ואחת אנשים. רש"י אומר, הוא החזיק אחד או שניים, וזה בזה החזיקו שרשרת עד מאה ואחת. עומר אמר רבא בואו היינו דרב זה מה שרב אמר שצריך להודות כשהוא יוצא על זה שהוא יצא סני בשולם, עכשיו אני מבין. Mm -hmm. דרמה רבחי, אגרום מוחק. הנכנס לאכיס דמו עם העיר רוצם לפניו חשם אלוקאי, שיהיה עסק זה לילה רפואה ותרפואיני. קיקיל רפנה מונטו ורפואה סכו אמס. לפי שאינדאוקו קושי מני אודם לרפויס. אדם לא היה צריך להתעסק ברפואות, היה צריך לבקש רחמים. אלו שנוהגו, לכן אני גם נוהג כמין הגוילום ואני מקיס דם. עומר רבי אלוהי לימי איני שוכה. אדם לא יאמר לפי שאין דרקום. זה כן דרקום. הקדוש ברוך הוא כן רוצה שילכו לרופאים. דתון דבר רבי ישמואל ורפו ירפה. מכאן שניתנו רשוס לרויפה לרפוס. כי כה אמר יואימו, כשהוא עומד אחרי הכוזס דם, עומר אומר רבאחה, הוא אומר בורוך רויפה חינום. אני נכנס לביסקיסה. וכל אדם יש לו מלאכים שמלווים אותו כמו שכתוב, כי מלוך ובצע ולוך. אוי מר, איסקבדו מכובדים, גדוישים, שימה אליו, אלו יתנו כובד ללוקי ישראל הרפו ממני, תעזבו אותי, עד שתיכונס ועשר רצוני ואובו עליכם. אומר הבעיה, ליליימה איני שוכה, דילמי שווא, כי אלוהים יעזבו אותו, ואז לה, הם ילכו. אלוה לימה שומרוני שמרוני. עזרוני, עזרוני, שמכוני, שמכוני, אמתינו לי, אמתינו לי, עד שאכונס ואיצא, שכן דרכון של בני אודם. המרשו אומר שהכפלות, הכפלות. שמרוני, שמרוני, הכוונה, שמרתם אותי בעבר, תשמרו אותי בעתיד, בהווה. כי נופיק אחרי שהוא יוצא מבי שקי סוי, הוא אומר, ברוך שיוצר אסור אודם בחוכמו. יש שני פורשים המפורשים, האם הכוונה שהוא יצר את, האד... את האדם בחוכמתו, של הקודש ברוך הוא, או שהוא יצר את האדם ונתן לו חוכמה לאדם. ובורבי נקובים נקובים, חלולים חלולים. ככה רש"י גורס, ככה הגרסה, הגרסה שלנו, שיש חללים חללים, הלב הוא חלל, הכרס, המעיים, אבל הראשונים האחרים גורסים חלולים חלולים, כי החלל לא שייך בלשון יצירה, העבר שהוא חלול, זה קוראים חלול. גולו ידוע לפני כיסי כבדי חושי, מי פוסח, איך עוד מהם? יפתח אחד מהם הלב או הכרס, או אם ישושם אחד מהם הפתוחים, הפה, האף, אי אפשר לעמוד לפניכו. ויש גורסים אפילו שואי החס. מה איך עושים? אומר רב, רוי פחוילים. עומר שמואל, כושבינו אבא, כך הוא קרא בלשון כבוד לרב, לכול על מלכל העולם, קצירי, כולם חולים. אלו רוי פחולבוסו, כך צריך לחתום. רב שש עשר אמר, מפלי לעשויס. רוי פחולבוסו, אומר רש"י, כי היציאה היא רפואת כל הגוף, ומה זה מאפלילה אסויס? אומר רש"י כנגד שהגוף חלול כמו נוד, כמו בלון. הנוד זה מה שהיו עושים מאור של בהמה. והנוד הזה אם יש בו נקב, אין הרוח ואין בתו יחוי. והקדוש ברוך הוא בורו סודום בחוכמו, ובורו בי נקב נקובים הרבי, ואף על פי כן הרוח בתו יחוי כל מי חיוב, וזוהי פליו וחכמו. אומר רב פרופא, נאמרו כאן שני נוסחאות, אילכוך נמרינו לתרוויו. נאמר את שניהם, רוי פר חול בוסור ומאפלי לאסויס. הנכנס לישן על מיתו סאוי מיה משמע ישראל עד ואי עם שמויה, פרשה הראשונה של קרישמה, ואי מיה ברוך אמר פיל חבלשינו על עיניי וסנום על הפאפאי, ומאיר לאיש שאוין אוין כשאדם עייף, העיניים שלו כביכול חשוכות, הוא יושן אמר כך מאירות. אירות רצון מפניך ה' אלוקאי שתשכיבני לשאולים ושאין חלקי בשרוסךו. הוא הולך לישון, מה שאך התפלל על תראה, אומר הצלח, אדם הולך לישון, שלא יחשבו שהוא פורק עול, אלא הוא רוצה ללמוד, אבל חייבים לישון, אז הוא מתפלל שיחסי חלקי בסורוסכו. ותרגילני לידי מצוו, ואל תרגילני לידי אביירו, ואל תביאני לידי חייט, ולא לידי אובין, ואל לידי ניסיון, ולא לידי ויזוין, ואיש לא יתביעי ואל איש לא מפגע יכול ואל יבהלו עשרים ותהי מטוסי, שלימו לפונכו, או מרשי שלא יהי פוסול וראשו בזרי. ואוהר עיני אי פנישן שנה מובס. כך כתוב ששינה זה איך עוד משישי ממיסה. ברוך ה' אמר לאוילום כולו בכבודו שבבוקר הקדוש ברוך הוא מאיר את העולם וכולם מתעוררים. כי מיסרק שמתעורר משנתו עם אלוהי נשומו שנוסעתו בי תוהירו. אה בי, אה נפחתו בי, ואה משמרו בקרבי. ואה אוסיד ליטלו ממנו להחזירו בי לאוסיד לא לווי. לא כל זמן שנשומו בקרבי מוי דנפניך ה' אלוהי אמר זו לפגור עם כאן הגימורה מביאה סדרה של ברכות שמברכים בזמנים מסוימים אבל אנחנו נוהגים כמו שכתוב בפוסקים לומר את כל הברכות לפי סדר, כשבאים לבית הכנסת בבוקר. כי שומע כל תרנגול את כל התרנגול הוא שומע בבוקר, לימי ברוך השנוסן לסכווי וינו להבחין בין יוים ובין לילו. הוא אומר רש"י, סכווי, תרנגול, כי יש מקומות שקוראים לתרנגול סכווי. הראש אומר שלמעשה הברכה הנוסן לסכבי הכוונה סכווי ללב, כמו שכתוב בפוסק. אלא למה נקטו לשון סכווי ולא לב? ולמה אומרים את הברכה כששמע תרנגול כי היא בערבית. ככה הראש אומר בערבית זה תרנגול, והתרנגול יש לו גם שכל להבחין ביום ולילה, לכן אומרים את הנוסח של הברכה נוסע נסח ביבינו. כי פוסע חנק כשפותח את העיניים לימי ברוך פייקי החיברים. כי טריץ ויוסי כשהוא מיישר את האיברים שלו לימי ברוך מאתיר הסורים. כי לובי כשהוא מתלבש לימי ברוך מלביש ערומים. כי זוקי כשהוא נזקף עומד לימי ברוך זוהי כפכופים. כי נוכיס להארה הוא דורך על הקרקע לימי ברוך רואי כאורץ על המוים. כי מאז בי כשהוא הולך לימי ברוך המכי מצד גובהו. כי שא אם עשה הנגש לובש את הנעליים לימי ברוך שעושה לי כל צורקי. יש לו נעליים, יכול לצאת לשוק, יכול לצאת לרחוב, לעשות את כל צרכיו. כי עושה רמיוניי, כשהוא חוגר בחגורה לימי ברוך עזר ישראל בגבורו. כי ישראל לובשים את החגורה כדי להפסיק בין הליב להרווה. כי פורי סודר על רישי או פורס, על הראש שלו סודר, או כל כובע אחר, לימי ברוך אויתר ישראל בספרו. כי מעטב בציטיס לימי ברוך אשר קדישונו במצווה ישראל כי מנח תפילין על הזרוע, לימי ברוך אשר קדישונו במצווה ישראל בצבנו להניח תפילין. וכשמניח תפיל לרישה, תפילין של ראש, לימי ברוך אשר קדישונו במצווה ישראל על מצווה תפילין. וידועם אך הראשונים, האם לעולם אומרים את שתי הברכות? או רק אם הוא סך בין תפילין של יד לתפילין של ראש, רק אז הוא מברך עוד ברכה. כי משה יודק כשהוא נוטל לידיים לפני התפילה, לימי ברוך אשר קידשונו במיצווי סביבונו אל לתל הסודיים. כי משה אפי, הוא רוחץ את פניו, לימי ברוך אמר וירחב לישינו מעינוי ושנומו מאפפוי. וירוץ ומפניך ה' אלוהי קיש את תרגילני בתירוסךו, ודבקיני במצווי ואל תביאני לא לידי חית ולא לידי אובוין. ואלוהי לידי ניסוין ואלוהי לידי ויזוין וכו יפה סיצרי להשתעבד לך ורחקני <מח> מאוד <מח> אמרו ומחברו ודבקני ביעץ תועב ובכל יום לכין ולחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רועי ושיגמליני חסוד עם תועבים ברוכת ה' גויימל חסוד עם תועבים לעם ישראל. למד במשנה חייב עודו לבורך על עורו כשאין שמבורך על התויבו מה חייב לבורך על עורו כשאין שמבורך על התויבו אלה הם שמברכים באותו נוסח, כשם שמבורך על התויב, התויב והמיטיב. כך מבורך לא ראה התויב והמיטיב, לא יכול להיות. ואותנן, על פסרויס תויבויס אוימר התויב והמיטיב, על פסרוס רויס אוימר באור דיינו אמס. עומר רובה, לא נצרחו. המישני לא מתכוונת אלא, אלו לקיבולינו בשמחי. ודאי שהנוסח הוא שונה. הבשורה הטובה אומרים התויב והמיטיב, והבשורה הרעה, מברכים באור דיינו אמס. אלא, כמו שהוא מברך הטובה המתי בלב שלם, כך על מינספורונוס צריך לברך בליבו ובשולם, צריך להאמין שמה שהקדוש ברוך הוא עושה זה לטובו. הוא אומר, רבה, חמש, רבה, בלי, מה יקרו? איפה זה מורמז בפסוק? למה יש האחרונים מתקשים? כי הרי המשנה עצמה הביאה פסוק בכל מועדךו. הוא אומר, מאיפה זה מורמז בפסוק? כתוב חסד ומשפוט או שיר הלכו השם הזמירו. חסד או משפוט, עם חסד או שירו ואם משפוט או שירו. רב שמואל בנחמינו מה מאוכה? בהשם אהלל דובו, באלוהיקים אהלל דובו. בהשם אהלל דובו זו מידות אויבו. השם זה מן הסרחמים, באלוהיקים אהלל דובו זו מן הספורונוס. אלוהיקים זה כינוי לדיין, כמו שכתוב, עד אלוהיקים דבר שניהם, אפילו בן הספורונוס אהלל דובו. רבי תנחום המומו מאוכה, כו ישו איס אסו ובשם השם אקרו. וגם כשאצור ויוגן אמצו ובשם השם אקרו. ורבנו נאמרם באוכל, השם נוסן והשם לקוך, יהי שם השם מבוירוך, בין על הנסיני ובין על הלקיחי. רוב הרב וונאמרה משם <אח> רבי מאיר, וכי נתוני משמידא רבי עקיבא. לאוילום יהודום רגילה כל דאוביד רחמון אלא תאוויבי. כל מה שאויס הקדוש ברוך הוא איסל את אויבו. כי עוד רבי עקיבא דא וקר אוזיל הלך בדרך, מות אל האים עושה, הגיע לעיר מסוימת, בו הוא השפיזה. הוא ביקש אכסניה, לא יאהב אלי, אף אחד לא רצה להכניס אותו. עומר, אמר רבי עקיבא, כל דאו בדרחמון אל התאב. עוזה לו בוס בדברי, הלך ונשכב לישון בשדה. והבה בעדיה היה לו תרנגוי לתרנגול, שיעיר אותו בבוקר, וחמור חמור לרכב עליו, ושרג נר להעיר. עושה זיק יבע רוח, כאבי לשרגי, כיפתה את הנר. עושה שונרי הגיע חתול, אך דלתרנגוילה. עושה אריה, אך דלחמורה. עומר כל דאוביד רחמון אלה טוב. בי בלילה באותו לילה, עושה גיא יוסם. הגיע גיס חיילים, שב יהיה למוסם. והם שבו את כל העיר, לקחו אותם לשבי. רומא להוא, אמר רבא עקיבא לבני לוויה שלו, לב אמרה לכו כל מה שאויסה הקדוש ברוך הוא הכל לטויבו. אומר רש"י, אילו היה נר דולוק, הוא היה גייס רוי אייסי, היה לוקחים גם אותי בשבי, אילו היה חמור חי, היה נוער, התרנגול היה חי, היה קורא, והגייס היה רואה אותי. רואים מכאן כל מה שאייס הקדוש ברוך הוא, הכל לטויבו, עד כאן דף סמך.